שלום דוד. שלום וברכה. כפי שסיפרתי לך בטלפון, אנחנו מחזור 1962, והשנה אנחנו עושים כנס מחזור של 50 שנה. אני הבאתי כאן את התמונה של המחזור כדי שתיזכר מי ומי היו כאן. אתה גם סיפרת לי שהשנה היית בן 90 עד 120, כמו שאומרים אצל היהודים. תודה רבה. מאחל לך בריאות שלמה. תודה רבה. ואני מבין שקשה לך להגיע, אם כי מאוד היינו שמחים לראות אותך איתנו. אז אי לכך אנחנו באנו הנה לשמוע כמה מילים מפיך וזיכרונות בנושא של טכניון ואווירונאוטיקה. בבקשה. ובכן, אני מסתכל על תמונת המחזור ורואה את אנשי הסגל ואת הסטודנטים, ואני שמח לראותכם לפחות בתמונה. מצטער שאינני מסוגל לבוא אליכם. מנחם אמר את הסיבה, הגיל עשה את שלו. אז אתם בוגרי מחזור ה'. כן. קדמו לכם כמובן 4 מחזורים אחרים. נכון. ולפני זה צריך היה להקים את הפקולטה לאווירונאוטיקה, או מחלקה להנדסה אווירונאוטית בטכניון. אין לכם מושג כמה חבלי לידה היו כדי להקים את היחידה הזאת. כי מה היה לנו בארץ לפני קום המדינה? קודם כל, התעופה התפתחה, אני לא אקדיש שום מילים, אין זמן איך התעופה התפתחה. אבל בצד הטכנולוגי ומדעי של האווירונאוטיקה לא היה כמעט כלום בארץ. היו בסך הכל 2 מהנדסים, אחד מהם מעולי גרמניה, עוד אחד מעולי פולין, שהגיעו באמצע שנות ה-30, ועוד מהנדס אחד שהגיע מאיטליה. זה היה כל הכוח המקצועי, הטכנולוגי, מדעי בארץ. אז עם הרקע הדל הזה הוקמה המדינה. היה טכניון שהוא היה מוסד מכובד, מסודר ויפה, אבל מיושן קצת. וצריך היה להתאים אותו לצורכי המדינה שקמה עכשיו. אז לעשות מודרניזציה של המכון הזה. להקים יחידות חדשות, לפרוץ דרכים חדשות. ופה היו כמה וכמה קשיים, כמובן. אחד, המנהל של הטכניון בעבר היה אינג'ינר קפלנסקי. הוא עשה את מלאכתו, אבל הלך לעולמו. והתפקיד הוטל לנהל את הטכניון על רב אלוף יעקב דורי. אז צריך היה להביא מישהו שיעזור לו בצד האקדמי. ואני אקצר את הדרך. אני רק אגיד שהובא לבסוף פרופסור סידני גולדסטין מאנגליה, יהודי מאוניברסיטת מנצ'סטר, היה מתמטיקאי ואווירודינמיקאי תיאורטי דגול, והוא עמד במשך שנות מלחמת העולם השנייה, הוא עמד בראש ה-Aeronautical Research Board של אנגליה. אז כלומר הוא היה הראש של הפירמידה המדעית, טכנולוגית באנגליה, והוא בא ברצון. אז שני הצמד הזה, דורי וגולדסטין, התחילו לנער את הטכניון, אז אף אחד לא רצה אווירונאוטיקה. מה נעשה עם אווירונאוטיקה? כמה אנשי אווירונאוטיקה אנחנו צריכים? יש לנו התחיל להיות חיל האוויר, מכובד, יפה, וכך הלאה. אז כמה מהנדסים צריך לחייב כזה? לא הבינו. או תהיה תעופה אזרחית לצורכי רישוי של מטוסים והחזקת מטוסים יקרה. אז כמה מהנדסים צריך פה? אלה היו המינימליסטים, והם כמובן גימדו את זה, וכסף לא היה. אז זה היה מאבק חריף. כן, דבר אחד, כדי שלאותו פרופסור גולדסטין תהיה גם תעסוקה מקצועית, הבטיחו לו להקים לו את המעבדות. אז צריך היה להקים בשבילו משהו. והלחץ מצד קבוצה קטנה של ישראלים, שהבינו את הצרכים של זה, והיינו אחדים, בסך הכל
פחות מ10, בעצם רק 3, אבל נגיד פחות מ10, שלחצו בכיוון הזה. ולסוף הוקמה היחידה. הצוות הראשון של הסגל האקדמי ביחידה הזאת היה מורכב מסידני גולדסטין בתור ראש, והוא לא הספיק לעשות כלום, מפני שהיה עסוק בדברים אחרים. והיה ג'רי שייפר, שבא מפרינסטון, הוא היה עם איש אקספרימנטליסט, בעל ניסיון מסוים, והצטרפו אליהם כמה בחורים צעירים שלא היה להם מושג אפילו, שום ניסיון מעשי. אברהם קוגן, מאיר חנין, יוסי זינגר, אני, וככה כמון את האווירונוטיקה. עכשיו, אז ככה זה התחיל. כעבור שנים אחדות, ספורות, הצטרפו אלינו. המחזור הראשון התחיל ללמוד בשנת 55-56, והוא גמר ב-58. באותה שנה הצטרפו אלינו משה ארנס ויוסף רבינוביץ' אורום. וכעבור עוד איזה זמן הצטרפו אל דוקטור קורנצקי. שלמדו, היה קשה, זה היה מבחנים קשים. שאלה טובה מאוד. כמה סטודנטים לקבל? אז המחזור הראשון היה, הורכב תחילה מ14 אנשים, ועשינו בחירה קפדנית ביותר של מועמדים. מתוך 14 אחד נשר וגמרו 13. אבל כדי להמשיך הלאה, הקימונו מין גוף מייעץ, שהיה מורכב מאנשי הסגל של המחלקה הזאת, ומראשי המוסדות התעופתיים אווירונוטיים בארץ. כלומר, חיל האוויר, בדק מטוסים, שאחר כך נהפך לתעשייה האווירית, אגף התעופה האזרחית במשרד התחבורה, השירות המטאורולוגי, חמד, חיל מדע, שנהפך מאוחר יותר לרפאל. על ראשי הגופים האלה, יחד איתנו, היינו מתכנסים פעם בשנה וחצי, אנחנו הצגנו מה שיש לנו ומה אנחנו חושבים הלאה בתוכניות הלימודים שלנו. הם הציגו את הצרכים הצפויים שלהם לשנים הקרובות, ולפי זה עשינו חשבון משותף כמה בוגרים רצויים שיהיו לנו בשנה הזאת, בשנה הזאת, בשנה הזאת. ולפי זה התחלנו לקבל את הסטודנטים. מספר המועמדים תחילה לא היה גדול, אבל כשהרעיון התפשט בציבור, והשיגור של שביט 2 עשה מהפכה בדעת הקהל בציבור, פתאום ראו שאפשר לעשות משהו וצריך לעשות משהו. אז מספר המועמדים עלה תמיד בהרבה על מספר המקומות. כך שעשינו פה תמיד בחירה קפדנית מאוד של סטודנטים. זה הוכיח את עצמו. גם בתוכניות ההוראה שלנו, כיוון שהתייעצנו עם הצרכנים, וגם מהניסיון שאנחנו רכשנו בהוראה שלנו, ומה שמתרחש בעולם, אז תמיד תוכניות ההוראה הותאמו בהתאם לזה. שטחי הפעילות המחקרית התפתחה וכך הלאה. והיום יש לנו את הטכניון המפואר והמכובד, ובתוכה את אחת הפנינים, אולי הפנינה, זה האווירונוטיקה, שהיא היום גם אווירונוטיקה בחלל. אז מה אני אגיד לכם? אני בעצם הייתי המורה הראשון של האווירונוטיקה, ולימדתי מכניקה לשנה ב' של המחזור הראשון. הייתי למעשה המורה הראשון. כתוצאה מזה, כשהמחזור הראשון הגיע לבגרות בטכניון, אז בתור מורה, או אתם כולכם, הרי אתם הורים, כשהבכור מגיע לבגרות, אתם מאושרים. ככה גם היינו אנחנו. פשוט מאושרים. אזכיר לכם שממחזור א', למשל דוב סער, הוא איתי בקשר עד היום. דני וייס, מחזור יותר מאוחר, בקשר עד היום.
הנה עכשיו מנחם לויטן זכר אותי לטובה, וכך הלאה. מה אני אגיד לכם? זמני נגמר, אלא אם יש לכם עוד איזה שאלות. הייתי יכול לספר לכם סיפורים מרתקים, אבל אולי בהזדמנות הבאה. אני מאוד מודה לך על המילים, השכלת אותנו, לפחות אותי, כמה דברים שלא ידעתי, ואולי נביא הנה כמה חברים ונשמע ממך סיפורים. בסדר גמור. תודה רבה. ברוכים תהיו. תודה. להתראות. תודה רבה.